טוב, אני רוצה ככה לברך את חיל האוויר לרגל המטוס החדש שקרוי על שמי. מרגש, האמת לא ציפיתי. האמת שנולדתי, אז אבא שלי רצה לקרוא לי F-15, ואמא שלי אמרה זה לא שם לילד, והיא אמרה אבא שלי הוא מהנדס מטוסים, אז הוא אמר אבל אני רוצה שיהיה מטוס על שם הילד, והם התווכחו בואו נקרא לזה F-15, F-16. אמא שלי החליטה אדיר, ומי היה מאמין שבבוא היום יש מטוס אדיר. אז אבא, לא צריך שיקראו לי F-15, יש מטוס אדיר, באנגלית קוראים לו גרייט, ואני מברך את חיל האוויר ומחכה בהזדמנות ראשונה לעשות סיבוב על אדיר. אני חושב שקניתי את הזכות הזאת בחסד. מזל טוב חיל האוויר.